אני מכיר את מוסי הרבה שנים, רק לטובה, ולכן אני מאוד מאוד תומך בו. זה בחור מסור, הגון ומלא אנרגיה. מוסי הוא ללא ספק אחד מהמנהיגים היותר בולטים שהיו בשלום עכשיו במשך כל השנים. זה אחד שבאמת צריך להיות לפי דעתי בכנסת, הוא מייצג אותי, הוא מייצג את מרץ. מוסי מייצג את כל מה שהוא מרץ, גם שלום, גם צדק חברתי, גם ירוק של איכות הסביבה, וגם ידע לחבר היטב את העבודה בפרלמנט עם העבודה בשטח. הדבקות שלו, הערכים שהוא האמין בהם והיכולת שלו להנהיג אנשים במאבק למען הדברים ששלום עכשיו נאבקה עליהם, ללא ספק היה נכס גדול ביותר לתנועת השלום. אין לפי דעתי מישהו יותר מתאים, צעיר ורענן. למוסי יש את זה, לכן אני מאוד מאוד תומך.